הפירוש של מה תגיד לי מה יותר מתוק מדף מרק מסברה שלום לכם. סבתי סחה לי שבבנייניה הישנים של ירושלים יש מתחת לבניין בקומת המרתף על פי חוק של אותם התקופות בור, חדר מרובע, ריק, שנקרא בור. הבור הזה היה חייב להיות מלא מים לעיתות מלחמה. היום אוגרים מים לזמנים קשים בצורה אחרת במכלי פלסטיק. אז אגרו מים לזמני מלחמה בצורת בורות. אין מה לעשות עם הבורות הללו היום, אבל בניינים בני 40 שנה ויותר, בקומת המרתף ישנו אותו בור. במשך השנים הוא מתמלא באפר, בחולות. אנשים חכמים מרוקנים את הבור והופכים אותו למחסן. מחסן שווה הרבה כסף בבניין בירושלים. מחסן בקומת המרתף. בבניינים אלו אף אין מעלית. ברוב הבניינים הישנים הללו, בני 3 קומות בדרך כלל, אין מעלית. אנשים שאינם בראשם, שסוף מעשה במחשבה תחילה הוא נר לרגלם, עוד מאותם צעירים חושבים על ימי הזקנה והסיבה, לימים בהם הרגליים לא יענו להם כבתחילה, וחושבים על התקנת מעלית חיצונית לבניין. העלות? $10,000. אוספים את הכסף בין השכנים ומתקינים את המעלית. בירושלים זה אומר גם כן לחצוב בהר שביל גישה אל הבניין מהכביש עד הבניין. כדי להגיע לקומה ראשונה בבניין שבנוי במלא הר, רק כדי להגיע ללובי של הבניין, זה כבר גובה של קומה וחצי. העלות היא גבוהה יותר מאשר באזורים אחרים. ואכן, באחד הבניינים בשכונה דרום ירושלמית, התאגדו הדיירים, ישבו לישיבת ועד בית משותפת ורצו לקבל החלטה לבנות מעלית. כולם הסכימו חוץ מאחד. שכן צעיר מהקומה הראשונה, שלא היה זקוק במיוחד למעלית, לא רצה לחתום על הפרוטוקול של ועד הבית המאשר ומגיש בקשה לעירייה לצורך בניית המעלית. ניסו לשכנע אותו. אנשים מתבגרים, אנשים צריכים מעלית, תחתום, לא רוצה. שום תחנונים לא עזרו, האיש לא חותם, ואז באו אליו בהצעה מפתה. אתה לא משלם על המעלית. כולם משלמים, ואתה פטור מלשלם, ולא זו בלבד, תהיה רשאי לעלות במעלית כחפצך. הצעה מפתה, הצעה נחמדה, והתשובה לא יחתום. ישבו ודנו הדיירים ביניהם מה לעשות עם הסרבן העקשן מהקומה הראשונה. ולאחר שבועיים ישבו שוב לישיבת בעד בית עם הצעה שהוא לא יכול היה לסרב לה. אנו מעניקים לך את הבור של הבניין במתנה. מחסן בחינם. מחסן שווה הרבה כסף בירושלים. כתבו וחתנו בפרוטוקול של ועד הבית שהבור הופך להיות שייך לשכן מן הקומה הראשונה בבעלותו. באישור כל הדיירים, חתמו כולם והוא הסכים. היום מעלית עומדת על טילה, אפשר לראות אותה מהרחוב הראשי. בנויה. אחרי 3/4 שנה, הגיע אדם ולחש על אוזנו של איש ועד הבית, אתם פריירים. כדי לקבל אישור מהעירייה למעלית די ברוב של 75% מדיירי הבניין, לא הייתם זקוקים להסכמה שלו. לשווא נתתם לו מתנות, לשווא עשיתם לו הנחות, הייתם יכולים להתעלם ממנו לחלוטין ולא לקבל את הסכמתו. גם בלי הסכמתו יכולתם לבנות את המעלית. כן, מה אתה אומר? הדבר יתברר כנכון. אנחנו נבוא לשכן ונגיד לו שיחזיר את הבור ושיפנה אותו. כי כל מה שנתנו לו את זה כדי לקבל הסכמה. עכשיו מי שיתברר שלא קיבלנו שום דבר תמורת הבור, כי ההסכמה הייתה לשווא, הבור חוזר עלינו. אמר הצעיר, לא, לא אשיב את הבור, כאשר אתם הצעתם לי את ההצעה. לתת בור תמורת הסכמה, מה ביקשתם? שאחתום. ובכן, חתמתי, סיפקתי את מה שביקשתם. זה שלא הייתם צריכים את ההסכמה, זה לא אומר שהבור לא ניתן במתנה גמורה.
שם סוגייתנו, האם מחילה בטעות נחשבת מחילה או לא נחשבת מחילה. הדיירים מחלו, ויתרו על זכותם בבור בטעות. הם לא, אם, לו הם היו יודעים, הם לא היו מבטרים על זכותם. המחילה, הוויתור, היה בטעות. זה נחשב מחילה כשמתברר את הטעות? או זה לא מחילה, התברר שמחלנו בטעות, והכל חוזר ואנחנו מקבלים את הבור בחזרה, כי לא נתנו אותו. נתנו אותו בטעות וזה חוזר אלינו. האם מחילה בטעות נחשבת מחילה או לא נחשבת מחילה? כהקדמה לסוגיה נסביר את המושג הסמכתה. הסמכתה. לא הסמכתה במובן של ימינו, הסמכתה בלשון הגמרא. קרוב, דומה. יהודי צריך הלוואה של 900,000 שקל. הוא פונה למלווה ואומר לו, יש לך בשבילי 900,000 שקל להלוות? אומר המלווה, כן, אבל אני קצת חושש. זה סכום גדול, אם לא תחזיר לי. אומר הלווה, אל דאגה. הדירה שאני גר בה שוויה מיליון. אם לא אשיב לך את ההלוואה עד יום הפיראון, הדירה שלי שלך. וכך היה. הגיע מועד הפיראון, הלווה לא ישיב את הכסף, בצער רב הוא נפרד מדירתו, לו רק היה יכול, היה מוכר את הדירה, מקבל מיליון, ומתוך המיליון פורע 900,000 שקל למלווה, ומשייר 100,000 שקל לעצמו. אבל הוא חשב, אני סינדלתי את עצמי עם הבטחה, שאם לא הפרד יום הפיראון, איבדתי את הדירה. ולכן אני עכשיו משלם מחיר יקר עבור זה שלא פרעתי בזמן, והוא מסר את מפתחות הדירה למלווה. אחרי שבועיים, אותו יהודי לווה, שאיבד את הדירה שלו, הלך לבית הכנסת והשתתף בשיעור דף יומי. הוא שמע ממגיד השיעור שאסמכת לא קניה. מה זה אסמכת לא קניה? אנחנו יודעים שכדי להעביר חפץ מרשות לרשות, צריך לעשות קניין. איך אני קונה מטלטלין? איך אני קונה לעצמי נכסים שהם מטלטלין? במשיכה, בהגבעה, בקניין חצר, ברגע שאני מגביע את הדבר, מושך אותו, הוא הופך להיות שייך לי. כאשר אני מקבל הסכמה מהמוכר לעשות קניין, ואני מקבל את הסכמה בגלל ששילמתי לו, אחר כך אני עושה משיכה, או מכניס את זה לרשותי, והדבר הופך להיות שלי. בלי קניין, אין העברת בעלות. אם אחד מהצדדים, המוכר או הקונה, רוצה לחזור בו, במה זה תלוי? בנקודת הקניין. אם היה קניין, אל חזור. אם לא היה קניין, שני הצדדים יכולים לחזור בהם. כדי לקנות קרקע, איך קרקע נקנית? או בכסף, או בשטר, או בחזקה. אם אני עושה מעשה בעלות שמראה שאני מוחזק בקרקע, גם כן קניתי את הקרקע. אם אני קונה דירה ומחליף את המנעול, עשיתי חזקה, וזה מה שקונה. שילמתי, אחרי ששילמתי, המוכר נתן את הסכמתו שאעשה קניין חזקה, החלפתי מנעול, עשיתי חזקה בבית. אבל בלי קניינים, חפצים או קרקעות לא עוברים בעלות. אין דבר כזה קניין הבטחה. אני מבטיח לך, אמר הלווה, שאם לא יפרע לך את 900,000 שקל, אתן לך את הדירה ששווה מיליון. אין דבר כזה העברת בעלות עם הבטחה. אסמכת, לא קניה, אם יקרה כך וכך, אין דבר כזה כעניין של אם. עשו כסף, שטר או חזקה? לא, אז אין פה קניין. אם אין קניין, הדירה לא עוברת בעלות. שומע אותו לווה בשיעור את הדין הזה של אסמכת לא קניה, ואומר איזה פרייר אני. אני נתתי את הדירה שלי ששווה מיליון, בעוד שעל סמך מה נתתי אותה? אסמך הבטחה, אסמכת לא קניה. הוא חוזר על המלווה ואומר לו, הדירה שלי שנתתי לך, בטעות נתתי לך אותה. השב לי את דירתי, ואני אתן לך 900,000 שקל. אמכור את הדירה, ומתוכה אפרה לך 900,000 שקל. אומר למלווה, לא, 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 אתה נתת לי אותה, גמרנו. אבל נתתי בטעות. נתתי בטעות? זה חוזר אליי. אומרת הגמרא, מכיוון שאסמכת לא קניה, אותו לווה שומע בשיעור שאסמכת לא קניה, והדירה חוזרת עליו חזרה, הוא יפרק אותה, יפרוט אותה לכסף, 900,000 שקל הוא יחזיר ללווה, וישייר 100,000 שקל לעצמו. למה? כי נתתי אותה בטעות. נתתי אותה מתוך מחשבה שאסמכת קונה. עכשיו כשהתברר לי שאסמכת לא קונה, זה חוזר אליי בחזרה. זה מה שכתוב כאן בגמרא, בדף סמך וו עמוד ב', בבב המציע, מי שרוצה יכול לפתוח, עכשיו אני קורא את הגמרא, לומדים. אמר לי רב אונה בריידר רב יהושע לרב פאפה, הכי אמרינן משמי דרבה, כל דאי לא קני, כל אם. אם יקרה כך וכך, אם לא יפרע לך, מה זה אם?
זה קניין? זה לא קניין. על סמך הבטחה שאם יקרה דבר מסוים, אני אעביר לך את הדירה, אסמכת לא קונה. מי אומר את הדבר הזה? רב נחמן. רב נחמן אומר, אי לא קני. ככה אמרת רב נחמן? נשאל אותך שאלה ממקור אחר, דברים שאתה אמרת שלא כל כך מתאימים למה שעלה מן הסוגיה. מה הסוגיה השנייה? הסוגיה השנייה אומרת כך. אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אני לא יכול לבוא לשדה ולומר לבעלים של השדה, התבואה שתצמח בשדה בשנה הקרובה תהיה שלי, ואני משלם לך כבר עכשיו על כל מה שיצמח. כנראה יצמח כך וכך. זו הכמות שכנראה תצמח, כך כסף, ואני קונה את הזכויות על מה שיצמח. זה לא עובד. זה לא עובד, אין דבר כזה. אין אדם מקנה דבר שעוד לא בא לעולם, שעוד לא נולד. ואם אנשים עשו עסקה כזאת, אין בעיה. אז מה אכפת לי אם מקנה אדם דבר שלא בא לעולם, או לא מקנה דבר שלא בא לעולם? התשובה היא, אם המוכר יכול לחזור בו. המוכר מחר פירות דקל בתחילת העונה, כשהצי הדקל היו ריקים מתמרים. הוא קורא יום אחד בעיתון שמחירי התמרים עולים ב-20%. הוא אומר, אני טיפש. אני מכרתי את התמרים שלי מתחילת העונה, כשהמחיר עוד היה זול. ובזאת, הוא פונה אל הקונה ואומר לו, העסקה שהסכמתי איתך, ששילמת לי, וכל התמרים יהיו שייכים לך בסוף העונה, בטלה ומבוטלת. אני רוצה את התמרים לעצמי. קח את הכסף חזרה. מה זה קח את הכסף חזרה? שמעת שיש עליית מחירים, אז אתה לא רוצה לקיים את העסקה? התחייבת לי. הוא מחזיר את הכסף חזרה. זכותו. למה זכותו? כי לא היה קניין. בתחילת העונה כשהגיע הקונה וקנה את הפירות שיצמחו על עצי הדקל. היו פירות? לא היו פירות. היה מה למשוך, היה מה להגביע, היה מה להכניס לחצרי, היה אפשרות טכנית לעשות כאן קניין? לא, לא נעשה קניין. ואין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אם לא היה קניין, זה אומר שהצדדים יכולים לחזור בהם. והמוכר באמת כאשר שומע על עליית מחירים, זכותו לבוא ללווה ולומר לו, אני לא חפץ בעסקה. אומר רב נחמן, אבל יש שלב שהוא שלב של אל חזור. אם הקונה כבר אכל את הפירות, הקונה כבר שיווק את הפירות בחנויות, ואז בעל הצי הדקל אומר, אני רוצה להשיב את העסקה לאחור, קח את הכסף שלך, יש גבול. הגענו כבר לשלב של אל חזור. הגענו כבר לשלב שאי אפשר כבר יותר להחזיר לי את הכסף ולבקש את הפירות בחזרה, כך אומר הקונה. מי אומר את הדבר הזה? רב נחמן. למה את אומר רב נחמן דבר כזה? הרי מה הכלל הוא? אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. זאת אומרת שאני המוכר, זכותי על הפירות היא עד הסוף. מכיוון שהקניין שאתה הקונה עשית הוא בגדר קניין שלא בא לעולם. אז למה רב נחמן מודה שיש לב שהמוכר כבר לא יכול לחזור בו? למה הוא לא יכול תמיד לנפנף בסיסמה ולהגיד, הלא, לא היה פה קניין, וזה דבר שלא בא לעולם, הב ונחזיר את הגלגל לאחור. יש שלב שהיה ויתור. יש שלב שלמרות שלא היה קניין, הפסדתי את הפירות. אני כבר לא יכול לחזור בי. מי אומר את זה? רב נחמן. מה רואים? שמחילה בטעות נחשבת מחילה. מחילה בטעות נחשבת מחילה. בעל פירות הדקל הפסיד את פירות הדקל שלו. זה אבוד. אם הקונה כבר אכל, הוא לא יכול להגיד לו, עכשיו אני רוצה להחזיר את העסקה לאחור. הוא לא יכול, למרות שהוויתור שלו היה נגד הכלל של אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. למה הוא לא יכול לנפנף בכלל הזה ולהשיב לעצמו את הפירות? כי מחילה בטעות נחשבת מחילה. מה לימדת אותנו מקודם רב נחמן? מה לימדת אותנו בדין הסמכתא? שמחילה בטעות לא נחשבת מחילה. ואותו יהודי ששמע ממגיד השיעור שאת הדירת 7 מיליון הוא נתן לשווא, הוא מקבל אותה חזרה עם הסחירות. הכל הוא מקבל חזרה. הוא מקבל אותה חזרה. כי מחילה בטעות לא נחשבת מחילה. סתירה בין שתי מימרות של רב נחמן. מתרצת הגמרא, בדרך כלל מחילה בטעות נחשבת מחילה, חוץ מאשר בנושא של הלוואה. למה? כי הלוואה זה נראה כריבית. שורה אחרונה בעמוד, התם, זביני, הכה הלוואה.
יש מחר ויש הלוואה. איך זה נראה? איזה, כמה כסף קיבל כאן הלווה בתחילת העניין? 900. כמה הוא פרה? מיליון. תוספת ריבית של 10%. נכון שהם לא סיכמו על זה מראש, אבל איך זה נראה? זה נראה כמו ריבית. מריבית אנחנו מפחדים. יש איסור תורה של ריבית. לכן רק בריבית הגלגל חוזר לאחור. אבל בכל שאר הנושאים, עבוד, מחלתי, ויתרתי, הפסדתי. לא מכון שוויתרתי בטעות, אבל הפסדתי. בתוספות, כאן בעמוד, בדיבור מטריל התם, האחרון בעמוד, ושואל שאלה מארבעה מקורות, בהם אנחנו רואים שלמרות שהנושא הוא לא ריבית, הנושא הוא לא הלוואה, למרות זאת הוויתור לא נרשב ויתור, וזה חוזר לאחור. איפה זה מופיע? בבא בתרא, מדף מם א', יש סיפור עם רב ענן ושכנו. רב ענן ושכנו היה ביניהם דין ודברים, ולמי הם הלכו לדון? לפני מי? לפני אותו רב נחמן שלנו. מה היה ביניהם? שטף מים אדיר בא ושטף את המחיצות שמבדילות בין השדה של רב ענן לבין השדה של שכנו. ולא נודע מקום המחיצות. אין סימנים בקרקע היכן עמדה הגדר. בא רב ענן, לקח מלט ואבנים חדשות ובנה כותל חדש להבדיל בין חצרו לבין חצר של שכנו. בנה את הכותל. כדי לבנות את הכותל, הוא היה צריך עזרה. הוא ביקש מהשכן, בוא תעזור לי לבנות את הכותל. הוא לא דייק במקום הכותל, הוא בנה את הכותל קצת בתוך השדה, קצת בתוך התחום של שכנו, הגדיל את השטח שלו על חשבון השטח של שכנו. עבר יום, השכן מסתכל, רואה את הגבול, ואומר, הגבול לא במקום. הגבול לא במקום. אני מפסיד עכשיו נתח של שדה, רב ענן בנה את הגדר קצת יותר בתוך התחום שלי. אומר לרב ענן, תראה איפה בנית את הגדר, בוא לרב נחמן לדין. והם הלכו לרב נחמן לדין. מה פסק רב נחמן? תחזיר חזרה את הגדר לאיפה שהיא הייתה. תחזיר אותה חזרה לגבול המקורי, שלא יהיה איסור השגת גבול. אמר רב נחמן, למה? אבל הוא לא מחה. בניתי את הגדר איפה? בצד שלו. הוא מחה? הוא אמר, אתה בונה את זה לא בשטח הנכון. הוא לא מחה. מתי הוא נזכר למחות? יום אחרי. זה אומר שהוא ויתר לי. אם הוא לא מחה בתחילה, זה אומר שהוא ויתר לי. עובדה, מוסיף רב נחמן ואומר, הוא עזר לי לבנות את הגדר. אם הוא עוזר לי, והוא רואה שאיפה אנחנו בונים, בשטח שזה לא השטח שלו, סימן שהוא ויתר. אומר לו רב נחמן, הוא בנה את זה אמנם על חשבונו, תקע לעצמו גול עצמי, אבל הוא לא ידע מה הוא עושה. אחר כך זרחה השמש, והוא ראה שהוא למעשה בנה נגד עצמו, והקטין את החצר שלו, ועכשיו הוא בא להתלונן. רבנן, הרי אתה יודע שאתה בעצמך טעית. אתה לא הלכת והשגת גבול בכוונה תחילה, אלא מתוך היום המעונן והגשם והרפילים, בנית את הגדר לא במקומה. נכון? אם היית יודע שאתה בונה את הגדר שלא במקומה וכי היית בונה אותה באותו מקום, לא. אז גם השכן שלך לא ידע שהוא עוזר עכשיו נגד עצמו ובונה עכשיו גדר בתוך התחום שלו. צריך להחזיר את הגלגל, מה שהוא מחל זה בטעות, מה שהוא בנה את הגדר בשטח שלו זה בטעות. חוזר חזרה הגבול להיות במקום המקורי שלו. מה רואים? מחילה בטעות לא נחשבת מחילה. השכן ההוא ויתר על הזכויות שלו בטעות. הוא בנה את הגבול לא במקום המקורי, בטעות. וזה היה, ומה הדין? פסק רב נחמן, שזה חוזר חזרה. הנושא פה הוא הלוואה? הנושא פה הוא ריבית? מה פתאום? הנושא הוא פה הלכות שכנים, בין שני שכנים. ולמרות שהנושא הוא לא הלוואה, חוזר חזרה. ומה רש"י הסביר לנו בסוגיית הגמרא בפרק חמישי בבבא מציעא? שבכל סוגיות הש"ס, מה אומרים? מחילה בטעות נחשבת מחילה חוץ מהלוואה. הנה כאן הנושא הוא לא הלוואה, לא ריבית, ולמרות זאת, השדה חוזרת חזרה להיות רכושו של השכן, הגבול חוזר להיות בתחום המקורי. מי שמתרץ על השאלה הזאת זה הראש. אחד מגדולי הראשונים, רבנו אשר. תירוץ פשוט הוא מחלק. מה מתרץ הראש? הראש אומר, יש הבדל בין שני סוגי ויתור. יש הבדל בין שני סוגי מחילה.
יש מחילה שלא ידעתי מה אני עושה, ויש מחילה שעשיתי בדעה צלולה. אותו שכן של רבנן, שבנה את הגדר באותו יום ערפילי שלא במקומה, יחד עם רבנן בשטח שלו, ידע מה הוא עושה? הוא לא ידע מה הוא עושה. לו הוא רק היה יודע מה הוא עושה, הוא לא היה בונה את הגדר על חשבונו. זה מחילה טוטלית. זה טעות נוראה. זה טעות גמורה. שום ידיעה לא הייתה לו. לו הוא רק היה יודע שהוא בונה עכשיו נגד עצמו, וכי הוא היה בונה את זה במקום הזה? לא. זה מחילה בטעות גמורה. אם הטעות היא גמורה, מוחלטת, אנחנו מחזירים חזרה את הגלגל. אבל אצל אותו מוכר פירות דקל, אתה ידעת מה אתה עושה. אתה יודע שעכשיו הגיע אליך אדם ורוצה לקנות את מקשת האבטיחים הזאת כשעוד אין רבע אבטיח בשטח. הוא רוצה לקנות את התמרים כשעוד לא בצבץ הנץ של התמר הראשון. אתה כבר רוצה לקנות את הכל מראש. אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אתה לא יודע את הכלל הזה. אתה יודע את הכלל. ולמרות זאת, אתה מקבל את הכסף ומתחייב לתת לו את פירות הדקל שיהיו בעתיד. אתה יודע מה אתה עושה. אתה יודע שעכשיו אתה מוכל על זכויותיך, למרות שאתה יכול להחזיק עכשיו את התמרים צמוד אליך. ואתה נותן עכשיו לקונה לשמוט את הפירות. לקטוף את הפירות מהדקל. אני חושב שמשתמשים בלשון אורה. כמו שיש כתיפה, כתיף בפרדס, ויש בציר בענבים, בתאנים אומרים גודר, ובתמרים אומרים אורה. באלף, אורה באלף. התמרים כבר לא על העץ. עכשיו אתה רוצה לחזור בך, כי זה נגד הכלל של אין אדם מקנה שלא בעולם. בוקר טוב שנזכרת. הרי ויתרת בדעה צלולה. התעלמת בהתחלה מהכלל שאין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, ודבר נתת דבר בלי להתייחס לכלל הזה. ידעת מה אתה עושה, אתה לא דומה לשכן של רבנן. נכון שזה מכילה בטעות, אבל לא טעות גמורה. זה טעות שעשית מתוך דעה צלולה. ולכן, נחזור חזרה לבניין בירושלים, שאותו שכן מקומה ראשונה קיבל את הבור, ועכשיו השכנים אומרים לו, לא ידענו שהיינו צריכים, לא ידענו בהתחלה שלא היינו זקוקים לקול שלך בהצבעה בישיבת ועד הבית. אחזר לנו את הבור, פנה את הבור. אתם לא צודקים. למה? אתם אנשים בוגרים, שישבתם סביב שולחן ועד בית, ונתתם על פרוטוקול את כל הפרטים, וביקשתם ממנו חתימה תמורת בור. ידעתם מה אתם עושים. ידעתם שמקנים עכשיו רכוש של ועד הבית. נכון? לו הייתם יודעים שלא הייתם זקוקים לחתימתו, לא הייתם עושים את העסק הזה, אבל ידעתם שאתם עכשיו מקנים את רכוש ועד הבית, מקנים את הבור, ידעתם מה אתם עושים. ומכיוון שידעתם מה אתם עושים, זה דומה למקרה של פירות דקל, ולא דומה לסיפור של רבנן ושכנו. ולכן, כנראה שפסק הדין יהיה, שוועד הבית לא יקבל את הבור בחזרה, והוא יהיה ממשיך להיות שייך לשכן הצעיר, העקשן והסרבן מן הקומה הראשונה. היה נחמד ללמוד אתכם, להתראות בפעם הבאה.